אנחנו בסוף נותנים שירות לתושבים, הכסף צריך לשרת את המטרה הזאת. קרן ברק, מסברית וראשת מינהל כספים, 7 שנים, אחראית על כל התחום הכספי, הוצאות, הכנסות, דוחות כספיים, כל מה שקשור לזרימה של כסף בכל צד שהוא. כ-200 עובדים, או יותר עובדות האמת, למען האמת. יש לנו יותר נשים מאשר גברים, וזה הכוח שלנו. אני חושבת שמכל עובד אפשר לקבל רעיון טוב. צוות מדהים, זאת אומרת, כל מה שקורה פה קורה בזכותם ובזכות המקצועיות שלהם, וזה לא מובן מאליו בשנה כזאת. אז באמת, תודה לכל אחד ואחד מכם. זו שנה לא שגרתית, זו שנה שצריך לחשוב בהכי יצירתי וללכת לכל דרך אפשרית. היינו צריכים לתת מענה מיידי לפתיחת מקלטים, לתת מענה מיידי לתגבור הבטחה, לסיירות, זה דברים שלא קורים ביום יום. ואי אפשר לעצור את זה. אי אפשר לעצור את זה. איך נותנים תמיכה למשפחות האלה? עוד עובדים סוציאליים, עוד הלוויות שצריך... לגמרי. כל מיני פתרונות כאלה שאנחנו לא מורגלים אליהם, כאילו איך עוזרים להם? אתה בסוף הוא תושב שלך, אתה צריך להגיע אליו, אתה צריך לתמוך בו. הכסף מתחיל לזרום בהיקפים שהם מאוד מאוד גדולים. שנים אני משתמשת בטכניקה הזאת של לצבור אחוזים של התקציב לטובת סוף שנה, והשנה במיוחד זה שרת אותי גם כדרך להתמודד עם העלויות באמת המאוד משמעותיות שהמלחמה הזאת בעצם הביאה לנו. נתן לנו איזשהו אוויר מרזרבה קטנטנה כזו. ללא קשר לזה, אם אתם הייתם באים איתי לאמא שלי, הייתם מרוויחים בגדול, גם להכיר אותו וגם לטעום עם התמע. כן? ותשקלו את זה. אני שוקלת. זה נחמד, את כתבת את זה? לקחנו כמה משפטים, וזה הפך להיות משהו שמוביל אותנו, ואגב, יש פה את 1, 2, 3, שזה תכנון, יחסי אנוש ופרואקטיביות. 3 דברים שמבחינתי, אמא היא המודל שלי, היא המקור להשראה שלי. אמא מתכננת כל דבר. אין אצלה הפתעות, אין אצלה לחץ להגיע לרגע האחרון, כל דבר היא גוזרת זמנים לאחור, ולוקחת את הזמן ובונה תהליך שלם כדי להגיע לקצה מוכנה, מסודרת. הצבירה הזאת של האחוזים בכל אחד מהרבעונים מאפשרת לנו בסוף שנה או להתמודד עם דברים, הנה מלחמה, או לתת גם פתרונות לדברים חדשים. זה באמת עיקרון אחד שככה אני אוהבת כל כך ומנסה לחקות אותו. הדבר השני, המיומנויות הבין אישיות ביחסי אנוש שלה, זה ברמה הכי גבוהה. מה קורה? מה שלומך? איזה שאלה. נשמע? הוא חושב. ואפרת, וגם גלית פה, חלק בלתי נפרד מההצלחה שלי. הדבר השלישי, שאין בעיה שאין לה פתרון אצל אמא. לא לעשות תקציב, אבל לעשות אותו איכותי, לעשות אותו חכם, לעשות אותו בצורה שבאמת משרתת את היעדים של הארגון הזה. הכי יצירתי, חשיבה מה שאנחנו לא נחשוב, יש בעיה, חושבים קצת, מוצאים פתרון. אנחנו בהנדסת המספרים. יצירתיות פה. קרן מספרת כמה זה הצוות. הצוות זה רוח המפקדת. בוקר טוב. עמדנו ביעדים. לקחתם את המשימה בידיים, הכנסתם גם אלמנט של תחרות שהגדיל פה את המוטיבציה לכולם. רצינו לשמור על התואר שלנו כרשות איתנה, גירעון הוא לא משהו שאפשר בכלל לקחת אותו בחשבון. להיות רשות איתנה ויותר קשה לשמור עליה כאיתנה. יש לנו עם 1.8 מיליון שקלים. וואו! עשינו את זה בכל דרך, פה בחלק של ההכנסות, גם בהוצאות, מהלכים משולבים, וזה פריבילגיה ממש ממש חשובה, מאוד מקלה על החיים. זה עצמאות. מבחינתנו ההגדרה הייתה, אנחנו עושים כל מה שאפשר, כדי לא לסיים בגירעון. הצלחנו. אני צריכה לדאוג? לא. אני נשואה לאמיר, אמא לשקד, אסף ורותם. איך אתה? איפה אתה? בסדר גמור, אחד. אז יש לי בן אחד במילואים, והבן השני, אסף הוא צעיר יותר, והוא לוחם בגבעתי. אני דיברתי איתו לפני כמה שעות. אז זה היה ככה קשיי נשימה בתחילת הדרך, זאת אומרת, זה גם להגיע לפה ולתת תחושה שהעסק הוא בשליטה, וגם לדאוג לילדים ולראות ככה כל בוקר לקבל, רק תשלחו לי אס-אם-אס, שעושה להם מסדר בוקר, מסדר ערב. לא לשכוח אותי, פעמים אתם עונים לי ב-11, אני מחכה לכם. הבן השלישי, הצעיר שנשאר בבית, חרדה כזו להשאיר אותו לבד. כן, זה קשוח. לא ישנה באופן רציף.
כאילו מתעוררת המון. משתדלת להתאמן 3 עד 4 פעמים בשבוע. אני אוהבת את זה, זה גם מאפשר לי ככה להתרענן, לרפרש את כל המתחים. פעם ראשונה של מלחמה, זה היה החלק השפוי ביום. האימונים בסטודיו של כוח, אירובי, עדיין ממשיכה לעשות, מנקים רעלים וממשיכים הלאה. אי אפשר לצאת בלי לאכול משהו, זה לא... אתם גם תאכלו. לא חשבנו אחרת. סיר אחד בצלים וכרוב בנפרד, וסיר אחד עלי גפת. וואי, הכרוב פשוט מושלם. לקחה ממך את הדברים הטובים האלה ומשתמש בהם יפה ממש. אני גאה בה.